השבוע בסדר חברתי. ארגוני השלום התאחדו לערב של שיחות משותפות ברחבי הארץ. עוד חוליה בדרך לעורר את הציבור, לחשוב על ההזדמנות הגדולה שיש לנו עדיין. קייטנות הקיץ בפתח, אם לא רשמתם את ילדיכם, הם לא ירשו להיכנס לבית הספר. בוודאי שזו הפרטה. אתה לוקח שטח ציבורי ששייך לכולם, נועל את השער שלו ואומר רק מי שמשלם ייכנס פנימה. יום הפליט 2013. Yes, be safe and sit in a peaceful place. מרפאה חדשה לחסרי מעמד בישראל. הם נמצאים פה וכן צריך להביא להם איזשהו מענה הומניטרי ראשוני. קריפטו פארטי, סדנה להצפנת מידע לפעילים חברתיים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בתחילת השבוע התאחדו ארגוני השלום לערב של שיחות משותפות ברחבי הארץ לתמיכה וקידום יזמות שלום. מקריית שמונה עד שדרות ובאר שבע, דרך תל אביב ואום אל קוטוף, שפרעם ורמלה. פעילי השלום לא מוותרים ושוב פותחים שולחנות ושוב פותחים את הפה לדבר שלום פנים אל פנים, למרות החום, הלחות והתסכול. אנחנו ארגוני השלום איחדנו מאמצים ושיתפנו פעולה כדי להפגין תמיכה ביוזמת שלום ולקרוא לשני הצדדים, ישראל ופלסטין, לחדש את המסע ומתן ולחתור בכנות מלאה ליישוב הסכסוך בהסכם שלום. עוד חוליה בדרך לעורר את הציבור, לחשוב על ההזדמנות הגדולה שיש לנו עדיין, ועל האומץ המנהיגותי שצריך לפתח, ועל הצורך בו שתת יד לעולם הערבי. גם ברמלה, עיר מעורבת, התקיימו שולחנות עגולים, שם בלטה מאוד היעדרותם של תושבי רמלה הפלסטינים. אנחנו צריכים להיות ריאליים, ובשביל להיות ריאליים צריכים להביא את האנשים. איך נביא את האנשים? מאמונה זה לא יקרה. שאנשים יצאו לרחובות לא בגלל פחד, אלא בגלל תקווה. ערבי ישראל צריכים להיות מעורבים יותר, אבל הם עסוקים בהישרדות. ושאתה בא להוציא אותם לפעילות של שלום ודו-קיום, הם מתייחסים אליי ב... תן לי למצוא לעבודה להרוויח עוד 200 שקל בחיית דינק. אני כן רוצה להיות חלק מהדבר הזה, אבל אני מרגישה שאני לא משפיעה, לא לוקחים אותי בחשבון, הם לא באמת, אני זאתי שתעשה את הגלים. לי, כפלסטינית פה, גם לבוא לפה לא היה קל. בעצם מי שצריך לעשות את העבודה הזאת זה היהודים. אני מגויסת לשלום, אני אשת שלום. האם מי שלא היה שם השבוע ולא צופה בנו עכשיו, ידע שהתקיים אירוע? שיש פעילות משמעותית שלא זוכה לסיקור ולכן לא משפיעה? אני בתור צורכת תקשורת, אני יכולה להגיד שהסדר יום הפוליטי שהחליט להעלים את השלום, הוא הסדר יום ששולט גם בתקשורת. ואין, בתקשורת הסכסוך לא קיים, הפלסטינים לא קיימים. מלכתחילה, התקשורת מביאה צד אחד בלבד של הסכסוך, הצד הסובל זה תמיד הישראלים, וכשזה קורה כל יום, זה יוצר דבר אחד ברור, הם לא רוצים שלום, אנחנו הקורבנות, ועכשיו אנחנו יכולים בשקט ללכת לשתות הבירה ולהיאבק על מחיר הקוטג'. ההשפעה על לפחות חלקים נרחבים בתקשורת היא השפעה פוליטית שבאה מממשלה ששולטת באמצעי התקשורת בצורה כזאת או אחרת על ידי תקציבים, והממשלה יש לה מדיניות מסוימת והיא רוצה שהתקשורת ידווח על מה שמשרת את המדיניות ולא על דברים אחרים שממש לא משרתים. גם אירוע זה לא הגיע לתודעה של הציבור הרחב בישראל בשל היעדר חשיפה תקשורתית. נראה כי שולחן דיונים אחד לא מספיק כדי לגרום לתקשורת לסקר דילמות של שלום המגיעות מהחברה האזרחית. חופשת הקיץ בפתח ואימה הקייטנות הרבות. אך מה יעשו מי שאינם רשומים לקייטנה? לאן הם ילכו? מה הבעיה? ישחקו בכדור עם חברים בחצר בית הספר. אז זהו. שלפי החלטת עיריית תל אביב, זה לא כל כך פשוט. נוצר מצב היום שבתי הספר הציבוריים בין השעות 8 עד 4, ילדים בחופשים בבתי הספר שמופעלים בהם קייטנות לא יכולים לשחק בהם. נאמר לי בפירוש שאתם לא יכולים להיכנס. אנחנו חושבים שזאת בגדר שעוריה לבוא ולהגיד לילד בשטח ציבורי,
אתה תשחק, אך ורק אם אתה נרשם לקייטנה, תשלם 3,000-4,000 שקל. יש הורים שלא יכולים, ויש הורים שעקרונית לא מוכנים. אין יותר מתקני ספורט בשלוש שכונות שמונות סך הכל 45,000 תושבים. אין שום בעיה לקחת את שטח בית הספר, לעשות תיחום של שטח מסוים לטובת פעילות הקייטנה, ושטח אחר, שהוא שטח ציבורי, ילדים אחרים ישחקו בו. הקייטנות העירוניות מופעלות על ידי זכיין פרטי, והופכות את הכניסה לילדי בית הספר שלא נרשמו לקייטנה לאסורה. מיטל להבי, יושבת ראש סיעת מרץ במועצת עיריית תל אביב, הגישה שאילתה בנושא לראש העיר. בוודאי שזו הפרטה. אתה לוקח שטח ציבורי ששייך לכולם, נועל את השער שלו ואומר רק מי שמשלם ייכנס פנימה. בתי הספר, כמו שהם מרחב בטוח לקייטנה, הם בטח מרחב בטוח לילדים. אני חושבת שבקיץ צריך לפתוח את המוסדות ולתת אפשרות כניסה גם לילדים לא משלמים, לחלק בין השטחים, ובמקרה הצורך בלאו הכי יש שומר בכניסה, השומר הוא גם למטרת השיפוצים, גם למטרת הכניסה של הקייטנה. שזה לא יעלה על הדעת הסיטואציה הזאת. ילד קם ב-9, 10, 11, רוצה ללכת לשחק, והעירייה, בעצם העירייה בפועל אומרת לו, לא. תגובת ראש העיר לעניין, אין הצדקה להפרדה מתחמית לפרק זמן כה קצר בשעות מוגבלות. בקיץ הקרוב, אם שום דבר לא ישתנה, הבן של דיוויד יאלץ לשחק עם החברים האחרים שלא נרשמו לקייטנה, במקום אחר. אמנת האום לפליטים שישראל הייתה מן היוזמות שלה, במטרה לדאוג לרווחת פליטי מלחמת העולם השנייה, סייעה במהלך השנים למיליוני פליטים שנסו על נפשם ברחבי העולם, לקבל מחסה במדינות רבות. אך אותה אמנה לא עומדת לצידם של 55 אלף מבקשי המקלט החיים בישראל, רובם מאפריקה. מדינת ישראל, דווקא היא, בחרה לא לדון בבקשות המקלט שלהם, לטפל בהם באמצעות יחידת המסתננים ולכלוא אותם. ביום חמישי 20 ביוני צוין יום הפליט הבינלאומי גם בישראל, אשר הוקדש על ידי ארגוני זכויות האדם לנושא כליאת הפליטים. The situation which is facing us also in Israel is really so hard, and the government is always used to terrorize, say that us we are infiltrator, but actually we are not infiltrator. We are the refugees, but we don't want to accept that we are refugees. We need place for protection. We don't commit any crime, just be safe and sit in a peaceful place. But actually, we don't want to accept that. If there is a peace in my country, I can go back. But until now, every day they're still killing people and raping the women and like that. So that is why we're here. Nobody taking care about us. And that is why our life is in the danger actually here in Israel. האירוע כלל מוזיקה אפריקאית, שולחן הידברות בו ניתנה ההזדמנות לציבור להיחשף לסיפורם האישי של מבקשי המקלט, ודוכן החתמה לתמיכה בפליטים שכלואים בישראל. ועדיין באותו נושא, אי הכרה במעמד של פליט גורמת למבקשי המקלט להיות חסרי מעמד בישראל, דבר השולל מהם זכויות רבות, בין היתר הנגישות לשירותי בריאות. למעט שירותי חירום, המדינה לא הציבה למבקשי המקלט פתרון נאות. אך הנה השנה, הקים משרד הבריאות מרפאה שנועדה לשרת את חסרי המעמד. על כך, בכתבה הבאה. פה בת שלי אסתר בכיתה ב', פה היא בכיתה ג', פה פחות משישה חודשים פה. לאוסקר ואסתר התמזל המזל. הם בריאים ואינם זקוקים כרגע לטיפול רפואי. אך יחד עם 55 אלף מבקשי המקלט החיים כיום בישראל, הם מוטרדים מאוד מהאפשרות שיזדקקו לטיפול רפואי. ישראל אמנם מעניקה הגנה קולקטיבית למבקשי המקלט מאפריקה, אך הם נשארים חסרי מעמד ולפיכך גם ללא זכויות רפואיות. הגנה קולקטיבית, אני חושב שזה מושג מעט מופרז יחסית למה שהם מקבלים. זה נכון שאומנם לא מגרשים אותם ממדינת ישראל, אבל למעשה מעבר לאי הגירוש הזה או לאשרת השהייה שיש להם פה, הם לא רשאים לעבוד, הם אינם זכאים לזכויות חברתיות כמו בריאות, כמו רווחה. הצורך בטיפול רפואי מחד והיעדר חברות בקופת חולים מאידך מוביל את מבקשי המקלט להימנע מקבלת טיפול במקרה הטוב.
או במקרה הרע, להזדקק לטיפול חירום בבתי החולים. אנשים היו מתפללים שהמחלה תתפוס אותם רק יום שבת, אז הם יכולים לנסוע במזרח ירושלים בבית חולים סן ג'וזף. היו מגיעים לאיכילוב, ובאיכילוב, כי אנשים לא היו להם כסף לשלם, עם הזמן הקבלת פנים של הפליטים באיכילוב לא היה משהו. אז היו חוששים להגיע לבית חולים, למישהו שיש לו בעיה. בינואר השנה חנך משרד הבריאות בפעם הראשונה מרפאה ייחודית לפליטים הפועלת בדרום תל אביב. הם נמצאים פה וכן צריך לבוא להם איזשהו מענה הומניטרי ראשוני. וגם איזושהי חשיבה על, כן, הלחץ שהופעל על ידי בתי החולים, של מסה די גדולה של אנשים שמגיעים, וגם פה הבתי החולים נמצאים באיזשהם מצב שהם לא יודעים איך לטפל בגלל שינויי תרבות מאוד מאוד גדולים. I can bring my daughter here also. She's 9 years old. Yeah. Okay. So you receive also children. Yeah. שירות שאנחנו מציעים זה שירותי מיון. המיון מופעל על ידי חברת טרם. הוא מציע מענה של רפואה דחופה, מעבדת דמים שמביאה את התשובות תוך 10 דקות, צילומי רנטגן לאורך כל שעות פעילות המרפאה. שעות הצהריים מתווספים רופאים מתנדבים ממגוון רחב של תחומים. המרפאה עדיין לא יכולה להביא מענה למקרים יותר מורכבים כמו ניתוחים, ממוגרפיה, סיטי. אין לנו את האפשרויות האלה כרגע. במקרים כאלה אנחנו באמת שולחים את המטופלים לבתי חולים לעשות את זה באופן פרטי. הקמת המרפאה בעבור הפליטים היא בשורה של ממש, אך השמחה מעולה בספיקות רבות. א', תודה רבה, וב', אני חושב שבמדינת ישראל יש אנשים מאוד חכמים שיכולים למצוא פתרון יותר טוב. השאלה שצריך קודם כל להישאל, שצריכה להישאל, זה למה אנחנו מקימים מרפאה נפרדת דווקא לפליטים. ולמה לא משלבים אותם בתשתיות הקיימות, בקופות החולים הקיימות, בכל הארץ. לא היינו סבורים או חושבים שמשרד התחבורה צריך לייצר קו אוטובוס מיוחד לפליטים. יש תחבורה ציבורית, כולם משלמים, עולים על האוטובוס, משלמים ונוסעים. אותו דבר כאן, יש מערכת רפואה ציבורית, וצריך שכולם ייקחו בה, יוכלו להשתתף בה. אני רוצה להיות ריאליסט. אני לא יכול להגיד שזה לא טוב, כי אם אני אגיד שזה לא טוב ולכו לסגור את זה, אז מה יהיה? יהיה כלום. אני מעדיף שיהיה טיפה במקום שיהיה אפס. יש טיפה, תודה רבה. הקמת המרפאה היא צעד חשוב למבקשי המקלט, אך האם היא באה לפתור רק את מצוקתם? אולי בעצם זהו גם פתרון לציבור הישראלי, שלא רוצה שזרים יסתובבו לו בין הרגליים, ובמיוחד שלא ישכבו לו על מיטת חדר המיון רגע לפני שהוא נשכב שם. יקבלו שירותי בריאות, אבל רחוק מעין. האינטרנט והמדיה החדשה מהווים פלטפורמה נרחבת לעשייה רדיקלית וחתרנית. לשלטונות יש לא פעם אינטרסים מנוגדים לשלנו, והם מעוננים לחשוף פעילות בטרם היא נעשית כדי לסכלה להמשך השליטה ההגמונית. אז מהי הדרך להגן על המידע שלנו? קריפטופארטי היא סדנה מעשית בה יוצגו עקרונות האנונימיות ברשת ושיטות להצפנת מידע. הסדנה תלווה בהדגמות שיכללו הצפנת קבצים ואימייל, חיבור אנונימי לאינטרנט, הדגמה להתקנת תוכנות להבטחת הטלפון הסלולרי ופלאגינים שונים להבטחת הדפדפנים. הסדנה תתקיים ביום רביעי ב-8 בערב, בבר קיימה שבדרום תל אביב. הביאו לפטופים וטלפונים ניידים. במהלך הסדנה ניתן יהיה להתקין את כל התוכנות והכלים השונים. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.